שורה מאוד שעומד לקרות, אני אשתמש בטמפלייט הזה שלא השתמשתי בו מלא זמן, וכנראה שלעולם לא. יש מישהו שפורץ לי לסרטונים ומכריח אותי לעשות דברים שאני לא רוצה לעשות, ראו עזרתם, תיזהרו מהדבר הזה, באמת, זה ממש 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 ממש... שלום לכולם, אתם מבינים לכם איתו דיבר איתכם פה, וגם אני חפץ. אין למי שלא זוכר קוראים לה מאיה. והרבה מכם, ואני מקווה להרבה מכם, רצו שהיא תבוא לעוד סרטון על דיבר איתכם. איזה חמודים אתם מבינים? מלונים כיצד זין, תוך כבלי כאן חתן. מה? מה הקשר? מה זה חמודים? מה? אתם מבקשים אותי? נו. טוב. אל תעשו את זה. טוב. עכשיו מה שאנחנו הולכים לעשות זה להחיות את האינטרנט של 2014 ולהחיות ספרים את הולך בגללה, אישית לא אופי להתפוך את זה. אני אוהב את הסרטונים, כי אני חושבת שגם הם יאהבו, אם אתם לא אומרים תגידו, מה אתם חושבים? ואתם צריכים להחליט מה יהיה הכי המפתיד וזה יקרה רק בטלפון הבא. תחשבו על דברים גרועים, כי אני ממצח אותה ו... כל פעם שאיפשהו צוחק בנקודה, שיש הכי הרבה יפויות, ואתה לא תאמין, וקבל את הולך לבחירתכם. בסדר, אני אמצע את יוטיובר, מה אכפת לך? תתני ליהנות מהעולם. את פשוט מתה שאני אפתיד, בטוח שאתה תשתיד, זה קרוב את זה, אני לא יודעת. כן, כן. 3, 4, 5. אהה! אתה מכיר את הנינקל. כל פי על הילד. אשתלמי. והיא מתארת בקלימקות, זה לא מסתדר. חזרנו. לא, כי אני אשכח לצוף שלך. תעשה עזרה לפני שאני אחת לפרים. זהירות, בעוד 3, 2, 1. רגע, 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 מה היה צריכה לדעות? אוקיי, עכשיו כבר לדעות. טוב, תיקי, לדחוק אותי אישה. אבל אני רוצה להיות יותר בפרים, ואתה נכנס... טוב, הנה, תלכי לשם. עכשיו היא בפרים. היא תחקה, היא תחקה, היא תחקה, היא תחקה. בכיתי, אני בכיתי. בכי, בצפות לא חותרים לך, אני חושב. את בכית לדחוק. 4-1. זה פשוט כל כך התלבש בראש! מזה הוא צוחק, מזה הוא צוחק. 6-2. איזה מפיק. אני נכנע. אני נכנע. אני נכנע. היי, הפסדתי, אפשר לעצור את זה, משפט בקר, טוב. מה אתה חושב שאני אגזר במשחק הזה? אני חושב שחצי מהנקודות שהוא הביא לי לא קרוב בכלל, אבל יכול להיות לדעת שזה טוב. היא עבדה עליי, ואני מערער. אתם בוחרים מה הוא עושה בסרטון הבא, תנו לו לשתות ביתה. איכתי המגעילה. בבקשה, תזכרו שאני יוטיובר שמספק לכם תוכן יום יומי. שאני הכי נושאית עם מלא דברים מיותרים כאלה, והוא יחייב לשצוף אותו. כן. בבקשה, תקשיבו לה, היא סתם אורחת, אל תקשיבו לה. רגע, רגע. לא, רגע, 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 רגע. אל תקשיבו לה, היא משקרת, היא לא קשורה לשום דבר. אל תקשיבו לה, אל... אזהרה, התוכן שלי נוראי בטירוף. אם יש לכם יותר ממספר ה-IQ הנ"ל על המסך, אתם מומלצים ממש לא לצפות בתוכן שלי. אבל אם אתם צופים, אתם לוקחים את הסיכון שתחטפו סרטן מוחי. אתם מוזמנים גם לעקוב אחריי בפייסבוק, באינסטגרם, ולהירשם לערוץ. נתראה בקרוב.